שלב כחלון, אנחנו עם העדכון שלך. כן, תראו, אם הולכים בסוף כרונולוגית, אז בסוף אנחנו מתחילים מאותה נקודת זמן פחות או יותר של הפרשייה שנחשפה אתמול, שבה כבר ראינו שבעה שהם יהודים שהיו מאזור חיפה והקריות. היום אנחנו מדברים על אזרחי ישראל, תושבי בית צפפה, שבעה במספר שוב הגילים הם בין 19 ל-23, שבאמת לפני כמה חודשים כבר אחד מהם מתחיל לעמוד בקשר עם גורם איראני, ולאחר מכן הוא גם רותם עוד שישה מחבריו לצורך ביצוע המשימה הזאת. צריך להגיד, אין להם עבר פלילי, אין להם עבר ביטחוני, לא מוכרים למערכת הביטחון, לפחות לפי מה שאני יודע. זה מתחיל בדברים קטנים, כמו כל מיני גרפיטי ופרובוקציות אחרות, כשבאמת במרכז יש כמה משימות, אחת מהן שהם גם עושים אותה, זה להצית רכב באזור עין כרם. הם גם היו אמורים לזרוק רימון לבית של איש כוחות ביטחון, ושני המוקדים העיקריים זה באמת אותו המדען הישראלי שקשור בגרעין, וגם ראש העירייה של אותה עירייה גדולה ומוכרת במרכז הארץ. צריך להגיד, שני הגורמים האלו, אגב, לא הותקנו בזמן אמת שרודפים אחריהם. רק כדי לסבר את האוזן, לבית של המדען כבר מגיעים, משלמים להם 500 שקלים, מגיעים, מצלמים אותו, מעבירים את המידע הזה. הערכה היא שניסיון ההתנגשות לא היה אמור לקרות הרבה אחרי, ולכן גם מקדימים ועוצרים אותם. גם ראש העיר, גם המדען לא הכירו את זה, דיברנו איתם היום, הם גילו על זה למעשה מאיתנו מהתקשורת, צד שהוא מוכר, צריך להגיד, באירועים כאלה. יש פעמים שמתקשרים לגורם מסכלים, מעדיפים לא להגיע לזה ככלל, זה מייצר כל מיני תסבוכות בתוך האירוע הזה. אבל אין ספק שמעבר לפרשה הזאת, וגם מעבר לפרשה של אתמול, גם מעבר לזאתי של שבוע שעבר, ההסתכלות רגע היא רחבה יותר, להבין עכשיו מה למעשה צריך לשפר. צריך להסביר, זה לא שמדינת ישראל לא מתעסקת בדברים האלה, גם השב"כ וגם במשטרה יש מדורים מיוחדים ודסקים מיוחדים שמתעסקים בזה, אבל יש גם התרחבות של מקרים וגם התרחבות של מאפיינים, של חצייה בין מגזרים וחצייה בין אוכלוסיות, אנשים שלאו דווקא יש להם איזושהי בעיה אידיאולוגית עם המדינה, או קשורים במוטיבציה שעולה בעקבות המלחמה, למשל כמו אתמול. אז על זה בעיקר מסתכלים עכשיו, צריך להגיד, בדאגה אמיתית.